תמונות, אל תעשה תמונות. ככה עוברים, בנחת. אוקיי, יד גדול. אני עולה! אני שם בין על בסורה כשאני שם פס עליך ועל המעצר שלך. אני רוצה לעבור. תגמור היום בבית מעצר. אני רוצה לעבור. אני בשערים, לטרוק אל תחשבת. יא מרוקאי מטומטם. אני אשלח אותך למרוקאי. יא מטומטם. למה יש לו בין איזה דבר מטר 50 כולה? בוא תעבור. אפס אפסי. בוא תעבור. מה אתה רוצה? טוב שיותר גרועים מגויים. ערב רב ציונים מסריחים. לא יודע! הוא סבב מצרפת! הוא מקשקש! למה שרים אתה עושה קבר? ישם אפס! אפס אתה! אתה והמלים שלך יא גזעני! מינוס! מינוס! הוא אמר הצדיק! בוא תבין, כל ילד קטן שלומד תורה הוא יותר טוב ממך ישם גזעני! יא ישם גזעני, יא ערבי ערבי! אתה ערבי אמא של ערבי אתה! נזרקו אותך נזרוק אותך לעזה יום אחד! נזרוק אותך עם הערים שלך לעזה! תראה לעשות את היום! קיבים ביטולות כי הוא ערבי! זה כל מה שאתה תקבל! אתה ערבי! ערבי אתה והמשפחה שלך! אני מרבז יותר את הדרוזים שמשרת, למה מסכן, הם שמשלמים אותם, אין להם ברירה, אין להם ברירה, אבל אתה בא לתת מכות ליהודים, את מבינה? זה רק זה הבעיה שלי. תראה הוא עומד, הוא בא למאשרים עם כפפות, למה הוא גבר, הוא גבר. אפס, אפס, תראה את זה, אפס מפופק, אתה ג'ובניק, אפס, אפס. יום אחד, אתה תעלה לשמיים, אנחנו לא מוחים לכם, אתה תעלה לשמיים, אתה תעלה לגיהנום, לא רוצה, לא רוצה, אתם היצר הרע, אתם קל אותנו, למה השתלטו עלינו פה על ארץ ישראל? לא ערבים ולא יהודים רוצים אותם, הם ערב רב, אין להם שום שייכות לא עם התורה ולא עם היהדות ולא עם ארץ ישראל, שילכו גם לא בתל אביב, כי תל אביב זה ארץ ישראל. תוריד את המצלמה שלך, הבנת? אני כן אגב לך, אתה צריך אותי, אני אעיף לך את המצלמה ל1000, אתה יודע.